חזק וברוך וישר כוח. כותב מרן בסימן תפרש כפתת או תפרש ממתת, כותב מרן כל הפסולים. אתמול דיברתי לגבי האם השנה שחל יום טוב של ראשון של ראש השנה בשבת, האם יש אקל לגבי ארבעת המינים, האם אנחנו מקיים איזה מצווה דאורייתא ודרבנן. הזכרנו ואמרנו שבשאר הימים כל המצוות הן מדרבנן, לא מצווה דאורייתא, חוץ מבית המקדש הבאנו את המחלוקת וכדומה. כתב מרן סימן תפרש ממתת, כל הפסולים, כל אלו שאמרנו, סימן תפרש ממתת סעיף ה', כל הפסולים שהם פסולים מפני מומין שבארנו, או מפני גזל וגניבה ביום טוב הראשון בלבד, אבל בשאר ימים הכל כשר. אגב, יש פסלים בגזול כל שבעת הימים, והכי נהוג, אבל שאול יוצא בו. הוא מותר ליטול לולב של חברו בלא דעת חברו, בשאר הימים. וניחא לילי איניש, למעבד מצווה ממונה והווה כשאול. וכן, בחסר, כשר בשאר הימים. וניטל פתמתו או קצו דינה כחסר, וכשר מיום ראשון ואילך. מיהו, אם נקבו עכברים, לא יטלנו אף בשאר הימים, משום מיאוס, עד שאסיר נקבו העכברים. תודה רבה. אבל אם היה יבש, או שהוא מנומר, שפסול כל שבעת הימים, אף אם חתך היבשות או הנימור, פסול כל שבעה, הועיל, הוא בא מכוח פסול. מותר לכתחילה להתנות על אתרוג שיהיה כולו ליום ראשון ושלא מודל ממנו כל בין השמשות של עד שני ואילך. מותר אז לכתחילה לאכול ממנו מיום טוב שני וכו'. והפסול שהוא משום עבודה זרה, או מפני שאותו אתרוג עשו באכילה, או מפני שאינם מינם, או שהם חסרים השיעור, בין ביום טוב ראשון בין משאר הימים פסול. לחלקו הראשונים אמרנו שאדם שביום רגיל, שנה רגילה, חייב אדם ליטול ארבעת המינים, והם לולב אחד, הדסים שלושה, ערבות שניים ואתרוג אחד. אבל צריך שיהיה לולב, צריך שיהיה הדסים, צריך שיהיה גם כן אתרוג אמיתי. שנה חל גם ראש השנה וגם יום טוב ראשון של סוכות, חל ביום שבת. וכפי שאמרנו, לא נוטלים, לא נתוקים בשופר, ולא נוטלים את האתרוג ביום טוב ראשון, אלא רק למחרת. דהיינו, ביום ראשון. זה כבר נקרא חול המועד, או יום טוב שני, בחוץ לארץ. מה הדין באתרוגים והלולבים ושאר הפסולים שיש בשאר הימים? אומרת הגמרא, לולב, אתרוג החסר, פסול. אדם לוקח אתרוג, חסר בו משהו, כגון, כשאתה מסתכל, אתה רואה מישהו קלף ממנו משהו, חסר בו משהו, פסול. למה? נאמר בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון, תרשו אבותינו, ולקחתם, ולקחתם, דהיינו, לקיחת תמה, שיש שלם. לכן, אתרוג שחסר בו משהו, פסול. אותו דבר, הדסים. הדסים שחסרים, שכתומים, כשרים. אבל הרבה כתומה, פסולה. וכן כמה דברים שנאמרו בהם פסול. האם הפסול הזה פסול בשאר הימים? פסול רק ביום הראשון. וכן למשל, אדם גזל, אדם לקח אתרוג של השני, גזל אותו. האם יכול ליטול אותו או לא? כמה שכתוב בתורה, ולקחתם לכם, והינן שלכם. כל עוד זה לא שלכם, אתם לא יוצאים מזה ידי חובה. לכן, לא יוצאים מזה חובה, לא באתרוג השאול, למה שזה לא שלך, שאלת את זה. מתנה על מנת להחזיר, זה נקרא קניין. אבל לא כן, שאתה הלכת ולקחת אתרוג או לולב שאול, השאלת את זה ממנו,
אתה אומר לו, תשאיל לי את הלולב שלך. שאלה זה לא קניין. כשאדם משאיל מחברו חפץ, זה לא שלו. זה רק היתר להשתמש בו. אתה לא נקרא גזלן. אבל בפועל זה לא שלך. אתה לא יכול לקדש בו אישה, לא יכול לעשות לו שום פעולה. אתה צריך להחזיר את זה. אם אתה לא מחזיר את זה בזמן, אתה לא יצא בזה, זה לא נקרא שאול, זה נקרא גזול. לכן, מה הדין בשאול? אני רוצה לצאת די חובה וכדומה. הגמרא מביאה מעשה. אומרת הגמרא, רבי חנינה היה לוקח את האתרוג, מנענע בו, לפני שמנענע, מברך עליו בורא פרי העץ, אוכל ממנו חתיכה, ואחר כך מברך עליו על נטילת לולב. שואלת הגמרא, איך אפשר לקחת לאתרוג, לחתוך ממנו ולברך עליו? הרי זה אתרוג חסר, ואתרוג חסר פסול. אומרת הגמרא, אני מילא ביום טוב ראשון, זה בעיני לקיחת המה. אבל רבי חנינה מדובר ביום טוב שני. דיינו לקח אתרוג, שהיה לו, שזה היה ביום טוב ראשון, דיינו בחול המועד, והיה לפני שנוטל, חותך ממנו חתיכה, מברך עליו בורא פרי העץ, אוכל את החצי הזה, כמובן משאיר מאוד שיעור של אתרוג, ולוקח אחר כך ונענע בשאר האתרוגי, בשאר המצווה. מישהו ראה דבר כזה, אדם ייקח חצי אתרוג וילך וינצן? רבי חנינה בא למד אותנו הלכות. מכאן למדנו שכל מה שבעינן לקיחת המה זה רק ביום טוב ראשון. בשאר הימים לא צריך, אף על פי שבכל התורה כימלן, כל דה תקון רבנן כאין דהורייתא תקון, כל מה שחכמים מתקנים זה כמו כדין תורה, זה בדבר שהוא דהורייתא, אז תקון רבנן על דהורייתא. אבל כאן, מכיוון שמדהורייתא אין בכלל מצווה לקחת, לא החמרו אבותינו כל כך, אמרו לא צריך לקיחת המה, ולכן יש מקום להתיר את הדבר הזה. בירושלמי הוסיפו לא רק על אתרוג שהוא חתוך, שחתכת אותו, בירושלמי כתוב, כל הפסולים שפסולים ביום טוב ראשון, קשרים בשאר הימים. דיינו, כל מה שאנחנו פוסלים את האתרוג, פוסלים אותו רק ביום טוב ראשון. חסר, גזול, שאול, יבש, כל הדברים האלה. אבל ביום טוב שני, דיינו בכל המועד, כל הדברים האלה קשרים. מדוע? בגלל שחכמים לא יחמירו בדבר הזה. זה אלו הם דברי הגמרא, ואלו הם דברי הירושלמי. נחלקו הראשונים, האם כל מה שאומר הירושלמי, כל מה שאומר הגמרא, זה רק לגבי חסר, או גם בשאר הדברים, גזול. אדם לקח אתרוג, גזל את זה מחברו. בא אליו, עמד שם בדוכן של המוכר האתרוגים, ראה אתרוג אחד יפה, לקח אותו, הוא עדף לך, בוא תשלם, תסתלק מכאן, אם תדבר מילה, ישבור לך את העצמות. לקח את המצווה, רוצה לקיים מצווה, מה זה? מקיים מצווה, האם אפשר ליטול את הלולב הזה? הוא קיים מצווה בלולב הזה או לא? חאורה, מדברי הירושלמי משמע, כל הפסולים בראשון קשרים בשאר הימים. אחד מהפסולים בראשון זה לולב הגזול, משנה מפורשת במסכת סוכה. לולב הגזול פסול. משמע מכאן שביום השני יהיה מותר. אבל נחלקו בזה הראשונים. האם לולב הגזול פסול או לא? האם כל מה שנאמר, לולב שהוא כשר, זה בחסר, כמו רבי חנינה. רבי חנינה חתך את זה, זה חסר, אין כאן בעיה. אבל לא כן כאן, כאן זה מצווה הבאה בעבירה. זה חוץ ממה שאתה לוקח, ואתה לוקח דבר שלא שלך, אבל יש בזה מצווה הבאה בעבירה. מצווה הבאה בעבירה, אתה לא יכול לקיים את זה את המצווה. מרן הבית יוסף הביא דעות בפוסקים. הביא מי שרצה לומר, זה דעת הראש ודעת הריף והטור, שאף על פי ששאר פסולים קשרים, אבל גזול פסול. למה גזול פסול? הוא אומר, אני השם שונא גזל בעולם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתעשה מצוות על ידי עבירות. לך תגזול ותעשה מצווה? מה פתאום? אסור לך לעשות דבר כזה. ולא רק זה, יש משנה, הגמרא אומרת, האדם שגזל חיטים, לקח חיטים, תחן אותם, גזל את החיטים, תחן אותם ועשה מהם קמח. אחרי שעשה קמח, אפה את זה, ועשה מזה לחם משנה, לשבת. לוקח את זה, אומר, אין חולה לך יסברו, ברוך אתה השם המוציא לכם מן הארץ. אומרת הגמרא, אין זה מברך אלא מן העץ, שנאמר, בוצע ברך נעץ השם. אומר, מי שבוצע לחם שהוא גזול, זה מברך, זה מנעץ את השם. מה אתה הולך מברך על דבר שהוא גזול? ממילא אנחנו רואים שלא, שאף על פי שלא צריך לחם, אבל כשאתה עושה איתו בעבירה, ממילא זה לא מוצא בזה ידי חובה. כל שכן,
אם בשעה שאתה נוטל אותו, אתה עושה את העבירה. דיינו, אני לוקח אותו, מקביע אותו ויוצא ידי חובה. כשאתה מקביע אותו, אתה גוזל אותו. ממילא, אתה לא יוצא בזה ידי חובה, מדין, בערך נעץ, באמת, הראש והעריף, וגם הטור ועוד כמה מן הראשונים, הם רוצים לומר שגזול יהיה פסול. לכן, אם אדם הולך וגוזל את רוג מחברו, לא יוצא בזה ידי חובה. אבל, מרן בית יוסף הביא דעת הרמב״ם. הרמב״ם העתיק לשון הירושלמי, שאמר, כל הפסולים שאמרנו, ביום טוב, כל הפסולים שאמרנו, כולל הכל, אז כל זה דווקא ביום טוב ראשון. אבל ביום טוב שני, אין איסור לקחת, לא שאין איסור, אינם פסולים ליטול אותם. ולכן, מותר ליטול אותם בשני. משמע, אומר מרן, משמע שאפילו גזול יהיה קשר. לפי זה, מרן בשולחן ערוך העתיק לשונו של הרמב״ם. למרות שבדרך כלל, מרן יש לו שלושה עמודי הוראה. מעתי, אז הוא פוסק כדעת רוב הפוסקים. דעות שתיים מתוך שלושה. כאן יש לך הראש והריף, שהם סוברים שגזול פסול, והרמב״ם כתב שגזול כשר. הרעבד כתב על הרמב״ם, לא הכל מודים לו בגזול. לא הכל מודים לו שגזול זה פסול מדין, בוצע ברך נעץ. אתה לא יכול לצאת בזה ידי חובה. ולכן לפי דעתו של הרעבד, משמע שהוא חולק על הרמב״ם בדבר הזה. וגם הריף והראש, משמעו דבריהם שחולקים והטור. אבל רוב הראשונים אין כן דעתם. רוב הגאונים סוברים, סוברים שאף על פי שזה גזול, אם כל זה לפי דברי ירושלמי, שכל הפסולים שאמרנו בלולב, ביום טוב ראשון הוא, בשאר ימים כשר. לכן, בין שאול, בין גזול והשאר, כשרים לצאת בהם ידי חובה. וכך פסק עד מרן בשולחן ערוך. ברוך אתה אדוני. כך פסק על מרן בשולחן ערוך, שגם אם אדם גזל, הרמ"א לא הסכים כל כך עם המהלך הזה. הוא אומר, גזול, היות שהרבה פוסקים אוסרים, לכן קשה להתיר גזול. אבל שאול, רוצים את זה ידי חובה, דיינו. בדרך כלל בכל שנה, שאנחנו רוצים לצאת ידי חובה בלולב של השני, זאת אומרת, תקביע את זה, מתנה על מנת להחזיר, הוא לא נותן לו את זה בתור מתנה גמורה. מתנה על מנת להחזיר. הגמרא אומרת שרבן גמליאל היה פעם באונייה, עם כמה גדולי ישראל, ואז קנה שם אתרוג בסכום מאוד מפולפל, ואז נתן את, אחרי שהוא נתן יצא ידי חובה, בא רבי יהושע שאב בדין, נתן לו את זה ויצא בזה ידי חובה, אחרי זה רבי חנינה, אחרי זה רבי עקיבא, ועשה, כל אחד יצא בזה ידי חובה. איך הוא יצא ידי חובה? אומרת הגמרא שנתן לו את זה מתנה על מנת להחזיר. דיינו, נתן להם את זה כאילו הוא נותן להם את זה בתור מתנה הגמורה, מתנה הגמורה יוצאים בזה ידי חובה. כל זה מדובר ביום טוב ראשון. שם כתוב, לקחתם לכם לקיחת אמה. אבל לא כן, בשעה הימים, לא כתוב לקחתם לכם. לכן, כיוון שזה לא כתוב, אתה יוצא ידי חובה גם בשאול. דיינו, לקחת לולב, והוא השאיל את זה ממנו, אומר לו, אני משאיל לך את זה, לא מקנה לך את זה. אם כל זה יצא ידי חובה, לכן כותב הרמ"א, אדם שנכנס לבית הכנסת, ורואה, אתרוג, לולב, הדסים, ערבה, נמצאים שם על השולחן. אומר הרמה, מותר לך לקחת את זה וליטול ולנענע בו. למה? הרי לך הורא, אולי זה גזול. אתה מקביע את זה, שואל שלא מדעת גזלנו. אומר הרמה, ניחא ליה להיניש, להעביד מצווה בממונה. אדם רוצה לעשות, מה אכפת לך שהוא ייטול את הלולב הזה וינענע בו? אתה רואה את הלולב, שינענע. ביום טוב ראשון זה לא מועיל. ניחא ליה להיניש להעביד מצווה בממונה, אבל הוא לא יקנה לך את זה, צריך דעת מקנה. מה, אתה לא קנית את זה, לכן זה לא שלך. אבל לא כן משאר הימים, ניחא ליה להיניש להעביד מצווה בממונה, הרמ"א הולך לשיטתו שגזול פסול. לכן אומר, אם אתה תיקח, שואל שלא מדעת, אבל לגזלן. לכן אתה לא יצא ידי חובה. אז לכן צריך הרמ"א לומר, ניחא ליה להיניש להעביד מצווה בממונה. אבל מרן פסק מזה כדעת הרמב״ם. מרן כתב שכל הפסולים ביום הראשון קשרים בשאר הימים, כולל גם גזול משמע. כמו שמרן בבית יוסף הבין כך בדברי הרמב״ם, שממילא שגם הגזול יהיה כשר בשאר הימים. לכן הוא לא צריך להגיע לזה שאדם ניחלה להניש למין צבא ממונה. גם אם נאמר לא ניחלה, כגון שאדם הולך ורואה בא בעלים, תופסים את הלולב, שם אותו על השולחן, הוא לוקח את זה, אומר לו לא, זה גזל, אני לא מרשה לך לקחת את זה. יכול לקחת, לנענע ולצאת בזה ידי חובה. למה?
יש דעת מרן שכל הפסולים, אפילו גזלן, גם אם תמצא לומר שהוא נקרא גזלן, עם כל זה יוצא בזה ידי חובה. לכן מצד הדין דעת מרן, גזלן יוצא, זה כדעת הרמב״ם שכתב את זה, זה עוד הרבה מן הראשונים. אם כי הראב"ד ועוד כמה ראשונים חולקים, גם המאיר היא דעתו שלא יוצאים ידי חובה בדבר גזול, אבל מכיוון שדעת מרן שיוצאים מזה ידי חובה, לכן למעשה אדם יכול לצאת ידי חובה גם בחיי גבלה. האמת היא, אף על פי שלכאורה איזה מין דבר זה? אתה הולך וגוזל מהשני, אומר לך, אני לא מרשה לך, אתה לוקח את זה בכוח? אומר מרן, נכון, אתה לא בסדר, זה האדם הזה לא בסדר, גזלן, אתה יכול לתבוע ממנו דמים, אז הוא מחזיר לך את זה. אבל בפועל, הוא יצא בזה ידי חובה. בא הרב כף החיים, ואומר, אף על פי שאמרנו שיוצאים מזה ידי חובה, וזה מחלוקת ראשונים. האם גזל אתרוג יוצא מזה ידי חובה או לא, שזה מחלוקת ראשונים. כמה שיש כאן מחלוקת ראשונים, ממילא איך אתה יוצא בזה ידי חובה, אם תצא לצאת לחובה, תגיד בסדר, דעת מרן לצאת ידי חובה. אבל איך תוכל לברך? כמו שאמרנו, אדם גזל שיאה חיטים, אינו מברך אלא מנעץ. ממילא איך אתה יוצא בזה ידי חובה ואתה מברך, הברכה שלך היא ברכה לבטלה. זה לא תודה דוגמה. מה? זה לא תודה דוגמה עם החיטים. למה? חיטים קונה את זה בשינות, אכל את זה... כל שכן. הכל שכן, אז למה הוא מנעץ? למה אומרת הגמרא? אז בגדולה בטח חמור בגדולה. למה? אז למה? הוא עשה שינוי, אז הקושה שלך תהיה כפולה. שם אומרת הגמרא, תחן תחיתים ועשה שינוי, מעשה, שינוי אינו חוזר, ועם כל זה מה אתה אומר? אינו מברך אלא מנעץ. איך כאן באתרוג אתה יוצא ואתה מברך? לכן בא כף החיים ואומר, אל תברך על האתרוג הזה, אסור לך לברך. למה? ספק ברכות, להקן. נכון שמרן כותב שיוצא בזה ידי חובה משמעות דברי מרן אפילו לברך, אבל אומר קיימא לן, ספק ברכות להקן נגד מרן. לכן לפי דעתו אי אפשר לברך על האתרוג הזה. אבל הדבר הזה למעשה איננו נכון. למה איננו נכון? דבר ראשון, אלה שסוברים שגזול פסול, זה לא הרבה פוסקים שסוברים כך, נכון? הבאנו עריף, הראש, שתם תוך שלושה עמודי הוראה, אבל כדעת הרמב״ם, כתבו את זה ספר המכתם, ספר, לא הראב"ד חולק על הרמב״ם, אלא חמיב. לא את זה שחולק, הראב"ד שחולק על הרמב״ם סובר שזה פסול, אבל הראב"ד בספר תמים דעים, שם הוא כותב שגם גזול כשר. אומר, מדברי ירושלמי משמע, שכל הפסולים לא חילק בין גזול לבין לשאר הדברים. ואומר את זה שיהיה קשה. ממילא, קיימלן, כדברי ירושלמי. אז לא רק שזה מין פוסקים בודדים סוברים כן. הרבה ראשונים הולכים בקיקותיו של מרן, וגם מרן כך פסק. אומר, כל הפסולים ביום טוב ראשון. ממילא, יש לנו כמה כללים. דבר ראשון, מכיוון שמרן דעתו להכשיר, ממילא, אתה יכול לברך. מרן החידה כותב שנכון שאומרים ספק פחות להקל נגד מרן, אבל כל זה שאנחנו חוששים. אבל אם אדם יגיד בכל זאת אני רוצה לברך כמו שמרן כותב, מרן הביא איזה הלכה ואני רוצה לפסוק על פיו, אומר מרן החידה, לא מזניחים אותו, קיבלנו הוראות מרן. אז גם לגבי ברכות, מה ההבדל? נכון שלכתחילה אני אומר לך ספק פחות להקל נגד מרן, אבל עם כל זה, אם בירכת, זה לא ברכה לבטלה, טענה אחרי הבמן. הגאון בעל חקרי לב חולק בכלל על החידה. הוא סובר, אנחנו קיבלנו הוראות מרן בכל התורה כולה, בהלכות שבת, בהלכות החמורות. אז פתאום תקע לעניין ברכות לא לברך, איך יכול להיות דבר כזה? מכיוון שקיבלנו הוראות מרן, ואתה מכשיר את זה, מותר לכתחילה לברך ולא אומרים ספק פחות להקל נגד מרן. אבל למעשה אנחנו נוהגים ספק פחות להקל נגד מרן. אבל יש לנו כלל אחר. הרדב"ז כותב, כלל, הרדב"ז לא מדבר על דברי מרן. הרדב"ז כותב בדבר אחר, בסתם מחלוקת. אומר, מתי אני אומר ספק פחות להקל? כשהמחלוקת היא בברכה. זה אומר לברך, וזה אומר לא לברך. כשאתה יש לך מחלוקת לברך או לא לברך, כגון, מרן כותב, אדם שבבוקר מתעטף בציצית, ואני תופס גם כן את הציצית איתי,
והוא מברך, אשר כדישנו את סתיו יצאנו את הטף בציצית, ואני מיד אחריו רוצה לברך את הטף בציצית. אז מביא מרן שכמה דעות בפוסקים, שאומרים שזה ברכה לבטלה. למה? ומכיוון שהוא מברך ואתה יכול לצאת ידי חובה בברכה שלו, ומלא אתה כבר יצאת ידי חובה. מה תגיד, לא התכוונתי? למען דמה מצוות לא צריכות כוונה, מלא אתה יצאת ידי חובה בברכה. אז איך אתה יכול לברך? מרן לא הסכים את זה. מרן אמר, אם יש לך כוונה נגדית, אפשר לברך. מה, מה, מה למעשה? זאת אומרת, כאן מותר לך מעיקר הדין לברך. יש כאן מחלוקת, מחלוקת, מרן הביא מחלוקת בדבר. אבל אם כל זה, דעת מרן שאוכל לברך. מדוע? שדעתו, שאף על פי שאני יכול לכוון לא לצאת ידי חובה, אבל מכיוון שאני רוצה לברך, אז אני, יש לי כוונה לא לצאת ידי חובה. אותו דבר גם כן לגבי ברכות השחר. בפוק חזה מה דבר? כולם מברכים ברכות השחר, הרבה פעמים מברכים בכל רב, אף אחד לא מכוון לצאת ידי חובה, זה מברך, אחרי זה זה מברך, אחרי זה זה מברך. לדעת אלה שסוברים שזה ברכה לבטלה, זה ברכה לבטלה. אם כל זה אנחנו פוסקים, כדברי מרן, שם גם מנהג, המנהג הוא נגד זה. אבל הרדב"ז כותב אותו דין אחר. הוא אומר, מתי אני אומר, ספק בחוד להקל, כשיש לך מחלוקת לגבי הברכה, האם יברך או לא יברך? יש לך כאן מחלוקת, זה אומר לא לברך, זה אומר כן לברך. אבל לא כן כשיש לך מחלוקת לגבי המצווה עצמה. למשל, תלית שאין בה תחלת. יש מחלוקת בראשונים, האם יוצאים איזה ידי חובה או לא. אין לך תחלת. יש לך כאן מחלוקת. אז הוא אומר, כאן כמה שיש מחלוקת בעצם עשיית המצווה, ואנחנו נוהגים כמו מאן דאמר, שהמחלוקת, ואני פוסק כמאן דאמר שיוצאים ידי חובה, מושך אחריו גם את הברכה. לא אומרים כאן ספק בחוד להקל. מתי אומרים ספק בחוד להקל? שהמחלוקת היא בברכה. אבל כשהמחלוקת היא בעצם עשיית המצווה, לא אומרים ספק בחוד להקל. אנחנו פוסקים שמותר לעשות את המצווה, מותר גם לברך. הדבר הזה לא מוסכם כל כך. החידה לא מסכימים עם הרדב"ז. אבל אומר מרן החידה, נכון שאנחנו לא מסכימים עם הרדב"ז באופן עקרוני, אבל כשיש לך מחלוקת בין מרן לשאר הפוסקים, כשמרן אומר שיוצאים ידי חובה, והפוסקים האחרים אומרים לא יוצאים ידי חובה, ואנחנו פוסקים ועושים כדברי מרן לצאת ידי חובה, אף על פי שזה מושך אחריו גם כן את הברכה, לא אומרים בחיי כוונה ספק בחוד להקל. לכן מועדים גם כאן. דעת מרן שכל הפסולים שאנחנו אומרים בראש בסוכות, רק ביום טוב ראשון, בשאר הימים, לא שייך ספק בחוד. ממילא גם גזול, לדעת מרן אתה יוצא בזה ידי חובה. נכון שכתוצאה מזה מושך אחריו ברכות, לא שייך בחיי כוונה לומר ספק בחוד להקל. מדוע? וכמה שיוצאים מזה ידי חובה, מושך אחריו גם כן את עצם הברכה. אם אנחנו לא נאמר כן, לא מצאנו ידינו ורגלינו בברכות. אין לך דבר שאין בו מחלוקת, ואין בו דבר שלא נחלקו בזה הפוסקים. וגם בברכות, וגם בהלכה, מרן, בהרבה דברים, מרן אומר שהדבר הזה כשר, ואנחנו יוצאים את זה ידי חובה. מעלה מושכים איתו גם את הברכה, בכל דבר ודבר. לכן כאן בחיי גוונה, לא שייך לומר, ספק בחוד להקל. אותו דבר למשל, דוגמה אחרת. ביום טוב שני של ראש השנה, בקידוש, יש מחלוקת ראשונים, האם מברכים שהחיינו או לא מברכים שהחיינו. מרן כתב, שביום טוב שני של ראש השנה מברכים בקידוש שהחיינו. אז באים ואומרים, איך אתה יכול לברך שהחיינו? זו מחלוקת. אם אלא, ספק פחות להקל. אלא מה? אומרים לך, תביא פרי חדש, תברך עליו. חאורה צודקים. דעת מרן לברך שהחיינו. ספק פחות להקל, איך אתה מברך? אבל למעשה לא כך. מדוע? כיוון שכאן זה, האם שהחיינו זה חלק מהקידוש או לא? אבל כמה שאתה מברך על המדין הקידוש, אז דעת מרן לברך שהחיינו, ממילא יכול לסחוב איתו גם כן את ברכת שהחיינו. ולכן אם אדם רוצה, וגם המנהג הוא כדברי מרן, אם אדם רוצה דווקא להביא פרי חדש כדי לברך עליו שהחיינו, יעשה. אבל מקרה הדין לא צריך את זה. מדוע? לא שהיה בחיי גוונה על מה ספק פחות להקל, כיוון שזה חלק מהקידוש, וחלק מהקידוש, אז אומר לך, הקידוש צריך לומר עליו שהחיינו, וממילא מושך אחריו גם כן את ברכת שהחיינו. דבר לא כל כך חלק, אבל מכל מקום המנהג הוא שגם ביום הראשון וגם ביום השני מברכים שהחיינו על הקידוש, למרות שבתקיעת שופר לא מברכים שהחיינו. אבל בקידוש מברכים שהחיינו. מה? למה על השופר לא ועל הקידוש כן? גם על הקידוש ברכת. גם כאן, זה שני ימים של תקיעת שופר. אתמול בירכת על דאורייתא.
אתה מברך, אתמול בירכת על היום, ושני ימים של ראש השנה כיום טוב אחד דמי? דמי, אלא זה המשך אחד. אלא מה אתה אומר? אתמול זה היה דאורייתא. היום זה דרבנן. גם את תקיעת שופר. אתמול היה דאורייתא. היום זה דרבנן. מה זה על השופר? על השופר לא בירכנו, לא מברכים על הברכה. מברכים על המצווה. אז זה היה מצווה של אתמול. אז למה אתה מברך על תקיעת שופר? על שופר? הייתה מצווה, זה נמשך. מה? אז גם הקידוש. למה לא? לא הבנתי. או-או. אם אתה אומר שיום זה או-או, אז גם התקיעת זה או. בשופר תקעו ביום ראשון. נו. ואם זה, תקעו, עשו תנאי, אם זה מחר גם, אז זה כל וזה קודש. ואם לא, אז זה הפוך. וגם אם תקעו ביום השני ועשו את אותו תנאי שאם זה או זה. אם אלה שתי התקיעות, זה תקיעה... מה, אתה עושה תנאי אתה? לא עכשיו. מי זה? מי המציא לך את זה? מי זה בזמנו? מה פתאום? גם הם כבר. אה? אם כן, למה? יש שרצו לומר שכאן הוא בערך שחיינו על הזמן. וכאן ואיך משחיינו על המצווה. כמו שאתה לא מברך על הלולב, יום טוב ראשון זה דאורייתא, שאר הימים זה דרבנן. למה לא תברך בשאר הימים שהחיינו? כיוון שכאן זה מצווה דאורייתא, והדרבנן נמשך אחרי דאורייתא. אז הוא הדין גם כן, הקידוש, שאתה מברך על השופר, אז השופר זה המשך של התקיעת שופר הקודמת. לכן זה מצווה שכאילו כאן דאורייתא, ואחרם למחרת זה דרבנן. אבל לא כן לגבי הקידוש, זה שני ימים טובים. זה יום טוב ראשון, זה דאורייתא, יום טוב שני זה דרבנן. לכן, זה שני ימים נפרדים. זה כאילו שני ימים טובים באלמה. כמה ששני ימים טובים, זה מה שהוא אמר בערך, אבל זה דומה לזה. אבל אני שמעתי פעם מזמנו מרבי אברהם מונסה. הוא אמר דבר מאוד מעניין. הוא אמר דבר יפה. אומר, לגבי תקיעת שופר, הרי למה אנחנו עושים שני ימים טובים? שני ימים טובים, מאיפה בא שני ימים טובים? אלא זה היה, בזמן שהיו מקדשים על פי הראייה, אז היה הבעיה. אם העדים היו באים ביום טוב ראשון, היו עושים רק יום טוב אחד. אומר, למה מברכים שהחיינו ביום טוב ראשון, תוקעים בשופר, מחרת זה חול. מתי יש לנו בעיה? שיבוא העדים ביום טוב שני, או שיבוא העדים ביום טוב ראשון, אחרי חצות, מאוחר. כאן אתה לא יכול לבוא ולומר מה לעשות, וגם התבלבלו את הכהנים בשיר. לכן תקנו רבותינו, אף על פי שיבואו העדים ביום טוב ראשון, מה אנחנו עושים? אומרים להם, אנחנו לא רוצים לשמוע אתכם, אלא מחרת הם באים ואז מקדשים את המחרת. עכשיו, כשהם באו עכשיו ביום טוב ראשון, אתה יודע שזה לא יום טוב, יום טוב ראשון זה לא יום טוב. קידוש אתמול בלילה עשו? ברכו עליו שהחיינו? כן. עכשיו מחרת, עושים קידוש ברכים שהחיינו. אז אתה מצאת שגם בזמן שהיו מקדשים על פי הראייה, היו מברכים שהחיינו ביום טוב ראשון, וגם ביום טוב שני. לא יכול לגבי תקיעת שופר. תקיעת שופר, שראו שעדיין לא באו עדים, תקעו בשופר או לא? למה? מחכים עד הלילה. יש לנו זמן לתקיעת שופר. אז לא באו, לא תקעו בכלל. מחורת, ברכו שהחיינו. אבל אם ביום טוב ראשון תקעו בשופר, אז באו העדים ביום טוב ראשון, אז מלא ברכו שהחיינו רק ביום טוב ראשון. אבל ביום טוב שני אין שהחיינו. יצא שגם אתה שהוא מקדשים על פי הראייה, לגבי תקיעת שופר אין דבר כזה לתקוע בשני ימים ולברך בשני ימים, אלא היו תוקעים רק ביום אחד, או ביום ראשון או ביום שני. לכן גם היום שתיקן רבנו חמי זכאי שיהיו תוקעים שעושים שני ימים טובים, כל זה עשו שני ימים טובים, משאירים את זה כמו שהיה אז, שפעם אחת רק תוקעים בשופר. ולכן מכיוון שענן בקיאים בקובה דרך, וברור לנו שיום טוב ראשון זה העיקר, לכן ביום טוב ראשון ברכים שחיינו על התקיעת שופר, ביום טוב שני לא. אבל לא כן לגבי קידוש, גם אתה שהיה בית המקדש קיים, שהיו מקדשים בפי הראייה, לפעמים היו מברכים שחיינו בשני הימים. לכן גם היום שאנחנו עושים את שניהם, מברכים שחיינו בשניהם. לא היו תוקעים. בוודאי, עדיין אתה לא יודע אם זה יום טוב. את הקידוש עושים, מתחילים להתפלל, התפילה זה לא מעניין,
לא בעיה, אבל לגבי תקיעת שופר, אולי עדיין זה לא, לא ראש השנה, אתה לא תוקע. אתה יכול לתקוע, אז אתה מוכל לשקיע. טוב. עכשיו, אני חוזר לענייננו מה שאמרתי. אז מתי אני אומר ספק בחוט להקל? שהספק הוא לגבי הברכה עצמה. אבל כאן, מכיוון שהספק הוא לגבי המצווה, האם יוצא בזה ידי חובה או לא יוצא בזה ידי חובה, לכן ממילא, מכיוון שאנחנו פסקים כדברי מרן, שבאמת כל הפסולים ביום טוב ראשון יוצאים ביום טוב שני, ממילא יכול גם כן לברך. אם יכול לברך, אז המושך הרב גם ברכה, ולא אומרים בך, יגוונה ספק פחות להקל. נגד מה שאומר הרב כיף החיים. ולכן, אדם שגזל אתרוג, אדם שגזל לולב, אדם שהוא לקח לולב בלי דעת הבעלים, אדם הזה יוצא בזה ידי חובה, ויכול לטעות את הלולב, מה יש לו? יגיד לו, דמים הוא חייב לו, רוצה לתקן, ילך אליו, יחזור לו את הלולב, יחזור לו את זה, אומר, אני גזלתי מוכן לולב, תקח את הלולב בחזרה. תגיד, אבל מה שווה לי עכשיו שאתה מחזיר לי את זה, זה כבר עבר הזמן, אני גזלתי מוכן לולב, קח את הלולב, אני מחזיר לך את זה. ולכן, לא שייך, מה תגיד, אבל בוצע בערך נץ, נכון, אולי לא כדאי שיברך על דבר כזה, אבל מצד הדין יכול לברך. אדם שגזל משהו, גזל פרי, גזל משהו, יברך, הבחה לבטלה. ומי ששומע אותו גם עולם. מי אמר לך? מי אמר? דבר ראשון, שם מדובר שהוא אוכל את הגזלה. אז זה לא רק מנהל את זה. אוכל את הגזלה. אתה אוכל את הגזלה עצמה. כאן אתה נוטל את הלולב. לא צריך להיות שלך. מחזור לו את זה בחזרה. מה שייך בוצע בהחלט. עצם העניין, ברגע שהוא גזל, הברכה היא בטלה. זה מה שלמדת, למדת את זה אך ורק לגבי אם אדם גזל פת. האם יברך עליו או לא יברך. כאן אתה מברך על הגזלה עצמה, שאתה לוקח ואוכל את זה, מאבד את זה מן העולם. אבל לא כן, כשאתה לוקח לולב, את המצווה אתה מקיים? מה לא יודע? רק תותב שכן. אז אתה לא יודע? אז מה אתה אומר לא יודע? מרן אומר שכן, הרמב"ם אומר שכן, המכתב אומר שכן, הרעב"ד אומר שכן. אבל זה שתי דינים, אחד... עזוב שני דינים. אחד הברכה, נגיד שיצא ידי חובה... לא. מכיוון שאתה יוצא בזה ידי חובה, יכול גם לברך. מה תגיד, ראינו גזל, חיטים וכדומה, שם אדם אוכל את הגזלה עצמה. אתה בא לברך את מה שאתה אוכל גזול? כאן אני מברך על המצווה. המצווה אני מקיים? דעת מרן. אז מה, מרן אין לך כלום? לא חסה שלום. אז זהו, לכן מברך. לכן לא שער בחי גוונה גזל חיטים. גזל חיטים, הוא אוכל את החיטים עצמם, הוא אוכל את הגזל עצמו. איך אתה תברך שאתה אוכל את הגזל? כאן אתה מקיים מצווה, מה קשור זה לזה? גזל, כן, תשלם לו ממון, זה מה שאתה רוצה, תבע אותו, או יחזיר לו את זה. אבל לגבי המצווה, כרגע הוא מקיים מצווה, זה לא דומה בכלל. לכן גם אם אדם, כל שכן אם זה השאול, לכן מה שאומר הרמה, אדם נכנס בית הכנסת, רואה תפילין על השולחן, מותר לו להניח אותם, יבוא הבעלים ויגידו, אני לא מסכים, לא מסכים, יהיה לך בעיה אם תוכל לך לברך או לא לברך. אבל שאול, מה בכך? אני לא התכוונתי לגזול. אותו דבר גם בלולב. אפילו לולב גזול, כל שכן בשאול יוצא בזה ידי חובה. למה יום השני זה יום הראשון? אז עשו, ואם בדין אמרו שמקודש, היום הזה מקודש. מחר לא מקודש. מתי באו בערב? סמוך לשקיעה, ביום. אבל אמרו בדין אמרו מקודש, אז לכן. מה? נכון, אז זה לא יום טוב, אז היום השני הוא השני, הוא העיקר. אז רק היום השני הוא קודש. נכון. אבל עשו בינתיים, ביום הראשון עשו אותו קודש, לך מסתפק. כל הזמן עשו. עשו, קידוש, הכל עשו, ביום טוב ראשון. אבל מכיוון שרוב הימים, רוב הימים היו עושים יום אחד, לכן לא חששו לברכות בטלה. סוף סוף, לספקה דאורייתא. ספקה דאורייתא. טוב, נחזור לענייננו. אז כפי שאמרתי, לולב שהוא גזול, יוצאים. לולב שהוא שאול, גם כן יוצאים. לכן אתה לא צריך להקנות לו את זה ולומר, תצא בזה ידי חובה. הוא לוקח את הלולב, אמר לו, תצא בזה ידי חובה. הוא לא צריך להקביע את זה וכדומה. לולב שאול, זה לכולנו, אין בזה בעיה, זה לכולנו, יוצאים בימי ידי חובה. שאלה נשאלת, מה הדין לגבי שאר פיסולים של הלולב?
לולב יבש. לולב יבש מה דינו? פסול. למה פסול? יש בזה שני טעמים. טעם אחד מדין אדר. קחתם לכם פרי עץ אדר, כולם צריכים להיות מהודרים. ממילא, אם אתה אומר, קחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר, אז אדר פוסל רק ביום הראשון. בשאר הימים, זה כשר. ממילא, אם נאמר שלולב שהוא יבש, זה מדין אדר, אז ממילא גם בשאר הימים מצבה מדי חובה. ולכן, מדברי מרן שאומר, כל הפיסולים שאמרנו ביום ראשון, נשמע כל הפסולים. לכן גם יודע מכך אתרוג, שעלתה בו חזזית. עלתה בו חזזית על רובו. מה זה חזזית? חזזית זה כמין מוגלה שיש. כמו זה מין שכבה כזו שנמצאת עליו, זה שרובש לפעמים יש אפילו נוזל מתחתם. זה נקרא חזזית. זה לא מה שיש קליפה כזו שרואים אותה קצת כמו עלה. זה נקרא עלה. אבל עלתה חזזית על רובו פסול. ואם זה בכמה מקומות, בכל מקומות, זה פסול. למה? חיסרון באדר. כמה שיש בו חיסרון באדר, זה רק ביום טוב ראשון. אבל בשאר הימים, זה קשר. לכן, השנה, אתה יכול לקחת אתרוג, אתה לא צריך לבדוק אותו מי יודע מה. גם יש בו נקב, גם יש בו חזזי, גם כל הדברים יהיה קשר. אלא מה? יש שרצו לומר שחזזית ולולה ויבש, זה לא מדין. זה לא מדין שהוא פסול מדין לא אדר. אלא מדין שדבר יבש זה כמו מת. ונאמר, לא המתים יעללויה. כך כותב הרעבד שחולק על הרמב״ם ואומר, לא הכל מודים להרמב״ם. שאומר, גזול פסול מדין מצווה הבאה בעבירה. ואילו יבש, פסול מדין, לא המתים יעללויה. אז אם אלא, לא המתים יעללויה זה כבר דין אחר. לכן הוא רוצה לפסול את זה. אבל מדברי הרעבד שחולק על הרמב״ם ואומר מדין לא אמיתי מעלילה, משמע אבל לדעת הרמב״ם באמת יוצאים ידי חובה גם מלולב יבש. ומרן פסק לדעת הרמב״ם. ממלך חזרנו לכלל שקיבלנו הוראות מרן, גם לולב היבש. אדם לוקח את הלולב ולוקח אותו לכמה זמן, יוצאים מזה ידי חובה. זה מה שאומרת הגמרא. היו באחד המקומות לא היו להם לולבים, היו מורישים את לולביהם לבניהם. היו לוקחים לולב, ולולב הזה משתמשים בו 60-70 שנה, ואחר כך כותב בצוואה, הלולב הזה, הבן שלי יקבל אותו, ליטול בו את הלולב עוד 60-80 שנה. אז מה, בלי ברכה מה זה? מה תגיד, אבל זה לולב הפסול, לולב היבש? הנה חלמה, זה ביום טוב ראשון. אז ביום טוב ראשון הוא לא יכול לברך, לא יוצאים ידי חובה, בשאר הימים יוצאים את זה ידי חובה. לכן זה גם הוכחה חזקה לדעת הרמב״ם, שבשאר הימים גם לולב יבש יהיה כשר. ולכן גם אם אדם יבש, אתה רואה אותו נפרח כציפורן, העלים שם נשום, אתה רואה את הכל, כל אלה הדברים, כל הפסולים ביום טוב ראשון, כשרים ביום טוב שני. ממילא, גם לולב יבש, למרות שתגיד, אבל לא אמיתי מעל הלולב, זה לא שייך לאדם. מכל מקום, מכיוון שבפועל, הלולב הזה הוא פסול מדין שהוא יבש, אז זה פסול, ממילא כל הפסולים כשרים. ולכן יכול גם לברך על הלולב הזה. גם הנה היום, אתה רואה את ההדסים, יבשים, העלים, יבשים, ואתה רואה את הכל, הכל, קשה להאמין שיש בו העלים. עם כל זה, מכיוון שזה בשאר הימים, בשאר הימים זה קשה, אתה יכול לברך עליו גם כן, כל שכן השנה. אבל, בדבר שהוא פסול מדין עצמותו של הדבר, כגון, אתרוג המורכב, אתרוג שהוא מורכב, הרכיבו אותו עם פירות אחרים, תלוי מה הטעם שפסול לאתרוג המורכב. אתרוג המורכב הביאו כמה טעמים לפסול אותו. הרמה הביא כמה טעמים לפסול את האתרוג המורכב. או מדין מצווה הבאה בעבירה, או מדין שזה לא אתרוג, זה לא אתרוג, זה מין אחר. או מדין שחסר, זה נקרא מדין חסר. אז כמה שהוא מורכב מדברים אחרים, הרכיבו אותו בלימון. אז חציו לימון, חציו, אתרוג, אז זה נקרא כמו חסר. עכשיו, הנה מה זה מדין חסר, אז בשאר הימים יהיה כשר, לכן אתרוג המורכב יהיה כשר. אם נאמר זה לא אדר, אז בשאר הימים יהיה כשר. אבל אם נאמר שזה פרי חדש, זה בכלל לא אותו פרי, זה בכלל לא אתרוג. התורה אומרת, קחנו לכם ביום הראשון פרי עץ אדר. זה לא נקרא פרי, זה משהו אחר. מכיוון שזה לימון, וזה לא אתרוג, אז אומר לה, גם בשאר הימים יש לפסול. הגאון הרב אלפנדרי, הוא הכשיר בזמנו את האתרוגים המורכבים. למה?
הוא טען, שהוא בדק וראה, שכמעט אין אתרוג שלא מורכב. כל האתרוגים מורכבים בארץ ישראל, ולכן אין מציאות כזו של להתקיים מצוות אתרוג. אז הוא הביא שם פלפולים, למה אתרוג פסול, האם חוששים, האם מדין חסר, האם מדין זה, פלפל, תשובה מאוד מאוד ארוכה. רבי יצחק אבו לאפיה בדין בדמשק, הוא חלק עליו בדבר הזה, סבר שהאתרוג המורכב יהיה פסול. גם הרב אלפנדרי שהכשיר את האתרוג המורכב זה בדיעבד גדול, אבל הרמ"א כתב לאסור, הרמ"א כתב בתשובה לאסור אתרוג המורכב, ובזמנו כבר מאז כבר התחילו לפסול את כל האתרוגים המורכבים, וגם למעשה רוב האחרונים חלקו על רבי, על הרב אלפנדרי בדבר הזה, ואמרו לו גם אם תמצא לו משהו מותר ליטול את זה, אבל מי יתיר לך לברך על זה? כל שכן, שזה מדין, אולי זה בכלל לא אתרוג, אם זה לא אתרוג, איך אתה יכול לצאת לידי חובה? ואולי אפילו בשאר הימים יהיה פסול, מדוע בשאר הימים? אפילו בלי ברכה. מדוע אומרת הגמרא, לא מצא אתרוג, לא אביק פריש, אדם למשל אין לו אתרוג, עיר שאין לה שם אתרוגים בכלל, מה נעשה? אז אומר, אל תגיד זה דבר דומה לאתרוג, תביא פריש, פריש זה מין פרי דומה לאתרוג. אומר, לא, מחר ישכחו את מצוות אתרוג, ועכשיו הנה, אבא שלי וסבא שלי לקחו פריש, יוצאים את זה ידי חובה לכתחילה. לכן, לא לשבש את ההלכה, אל תיקח אותו בכלל. אז הוא עדים גם כאן, לכן אתרוג המורכב, גם שאר הימים הוא פסול. מה תגיד? אם מדין חסר, אז יש מקום להתיר. אבל זה לא מדין חסר, זה מדין שזה לא אתרוג, זה דבר אחר. כמה שזה לא אתרוג, אין לברך עליו, אין ליטול אותו כלל ועיקר. אבל יש עליו שם, זה לא פעמים. מה יש? יש עליו שם של אתרוג, זה לא כמו... ואם היום אנחנו נקרא לאבטיח אתרוג, אז השינוי השם יקבע לו כבר אבטיח? למה לא? מה אכפת מה שקורה? מי קרא לזה? הקדוש ברוך הוא? אתה קורא לזה, כולם קוראים, אז מה? בגלל שאתה קורא לזה, זה כבר אתרוג? זה לא אתרוג. לא השתנתה צורתו, מה מה שצריך להשתנות? זה פרי אחד, דומה לאתרוג. אבל זה לא אתרוג. אותו דבר גם לגבי הלכה אחרת. אדם שאין לו כסף כרגע, הולך לחנות, הוא מצא שם אתרוג, אתרוג טוב וכדומה. אומר לו, תשמע, אין לי כסף, אני אשלם לך אחר כך. אומר לו, בסדר, קח את זה. מה זה נקרא? זה נקרא אתרוג שלא שילם עליו, אלא... מה זה? לא שאול, הוא לא השאיר לו את זה. הקנה לו את זה, הקנה לו את זה. יפה, במה הוא קנה את זה? במה הוא קנה? ברצון לא קונים שום דבר. במה קנית את זה? הגבעת את זה. מדאורייתא קונים בהגבעה? אה? איפה ראית בתורה דאי הגבעה? קינן, מדאורייתא אין קינן, רק קינן כסף. ונתן הכסף וקם לו. מדאורייתא קניין משיכה, קניין הגבהה, כל הקניינים האלה הם קניינים דרבנן. למה תקנו רבותינו שמשיכה קונה? שאם אדם, ורבותינו אמרו כסף לא קונה בלבד, משיכה קונה, מדוע? שאם אדם ילך ויקנה כסף, יגיד לו, שרפך את איך בעלייה. מה הסלם יגיד? שילם לו, אמר לו, תשמע, אני קניתי את זה, אני משלם לך עכשיו את הכסף, ולא משך את האתרוג, ולא משך את החיטים. מחר היה איזה מדורה, אמרו לו, אתה יודע, החיטים האלה שאמרתי לך שאני מוכר לך, ששילמת לי על זה כסף, הם היה מדורה גדולה והכל נשרף. מלא, הפסדת את הכל. לכן באו רבותינו נגד הרמאים, ואמרו, לא, משיכה קונה, כסף לא קונה. אבל מדאורייתא, קניין כסף הוא הקונה. כיוון שכאן הקניין הוא לא קניין שנהיה מדאורייתא, לכן אומר מרן שאדם הולך וקונה לא ימשוך רק את הלולב, אלא ישלם לו קניין כסף. תתן לו פרוטה, לא חשוב, אבל תקנה את זה. לכן אם אדם נמצא בחנות ורואה איזה אתרוג יקר וכדומה, הוא אומר לו, תשמע, אין לי כרגע כסף. אז בוא לו, תיקח, תצא את זה חובה, אני שומע, אני אסכים איתך. ביום טוב ראשון זו בעיה. למה? אין כאן קניין דאורייתא, זה לא שלך דאורייתא, זה רק דרבנן.
נחלקו בזה הפוסקים, קינא דרבנן, מענה לדאורייתא, לא מענה לדאורייתא. לכן צריך שישלם לו. לכן כשאדם בא לקנות אתרוג, או בא לקנות שאר המינים, אתה תשלם לו משהו, תעשה קינן כסף. השאר תזקוף עליהם במלווה, אבל תעשה קינן כסף. לא רק קינן משיכה. מהשנה אתה לא צריך את כל הפלפולים האלה. אתה יכול לקחת את האתרוג, יגיד לך, תשלם לי אחר כך, משכת את זה, זה דרבנן. כל המצווה כאן דרבנן. קינן דרבנן, מענה לדרבנן. הוא הדין, הלכה אחרת. רבי יוסף חיים, אחת התשובות הראשונות שכתב בימי חייו, או שפרסם אותם, זו הייתה תשובה מאוד מעניינת שהביא זה בספרו רב ברכות. שם היה בבגדד, לא היה אתרוגים. היה איזה פרדס אחד, ששם יהודי אחד היה תמיד בוחר אתרוגים, וכולם היו סומכים עליו, כל בגדד היו סומכים על האתרוגים של אותו אדם שיש לו פרדס של אתרוגים. ערב סוכות, לפני סוכות, האדם הזה נפטר לבית עולמו. השאיר יתומים, והיתומים ילדים קטנים. הם ירשו את הפרדס הזה. רצו למכור את האתרוגים, מוכרים את האתרוגים לאנשים. נשאל רבי יוסף חיים, האם יוצאים את זה ידי חובה או לא? מדוע? קניין של קטן זה לא קניין. אדם שקונה זה דווקא אדם גדול. אבל לא כן, אם אתה קונה מקניין לילד קטן, שפחות מגיל בר מצווה, הקניין שלו לא קניין. אלא מה? חכמים תקנו. שקניין של קטן יהיה קניין לא בבניינים, בנכסי דלה ניידה, בכל מיני דברים, כדי שיהיה כדי מחייתו. אם נאמר שקטן קניין שלו לא קניין, אז ממילא, אם הקניין של קניין, אז ממילא אף אחד לא יקנה ממנו כלום. ומסכן הילד הקטן הזה, יתום, שיש לו מה למכור, ימות ברעב. לכן תקנו רבותינו, שקניין קטן, אם הוא חריף, מבין וכדומה, הקניין לא קניין. כל זה דרבנן. עכשיו, שבאו לקנות צו את האתרוגים, האתרוגים האלה כולם שייכים לילד הקטן הזה, לילדים הקטנים. והם באים מוכרים לך את זה, הקניין לא קניין. ממילא, שאתה בא וקונה את זה מהם, לא יצאת בזה ידי חובה. ונשאל רבי יוסף חיים. בעצם, אומרים שהשאלה הזו נשאל אביו, רבי אליהו חיים. שהוא היה אביו, היה אב בידים בבגדד, והוא נפטר צעיר לימים. והוא נשאל, רבי יוסף חיים ראה את התשובה הזו, את השאלה, הלך וכתב תשובה. לילה שלם, תשובה אחת ארוכה, וכתב תשובה לפסול ואמר להם, אין לצאת בהם ידי חובה. מי שרוצה ייקח את האתרוגים, נענע בהם, אבל בלי ברכה. כדי שלא שתקח תורת, למה? קינן דרבנן לא מענה לדאורייתא. וכאן זה קינן דרבנן, של מקדי חיים. אמר, וזה לא, אתה לא יכול לקנות בזה, קיננים דאורייתא, זה לא שיחה מדאורייתא. ופלפל בזה באריכות. חובת הקצת דעתו אינה כן. הוא סובר שקניין דרבנן נכון שלא מענה לדאורייתא. הוא אומר, אבל כאן, מכמה שחכמים תקנו, וכאן אתה זה שלך מדרבנן, אז בקניין של, של, של קטן, עשו אותו כאין דאורייתא כדי חיים. שאם לא כן, לא ראו לו חכמים את הקנתם. אבל הדבר הזה לא יצא בצורה מוחלטת לידי חובה. דווקא מנה לאלה שהולכים וקונים ערבות. עכשיו, יש בגאולה, בכל מקום, רואה ילד אחד, הולך ומוכר ערבות. אתה בא וקונה ממנו את הערבה הזו. אתה קונה ממנו, אתה משלם לו כסף. זה קינן דאורייתא או קינן דרבנן? זה לילד קטן. מה הוא? יש שליחות לקטן? איזה שליח? אז ממילא, מה שאתה קונה ממנו, זה קניין של קטן. ממילא, לדעתו של רבי יוסף חיים, אתה לא יכול לקנות. אלה שרצו לומר, אני לא קונה את זה ממנו, אלא האבא שלו, שנתן לו את הערבות האלה, אז הוא בא ואמר, מי שייתן לך, אני מוכר לו את זה. מלא, הוא לא זוכה בזה, אבל עדיין זה לא ברוח. אין לך קניין, לא עשית שום קניין. במה? קניין הגבה? במה עשית? אין לך כלום. מה? השנה שזה דרבנן, אפשר לקנות את זה גם מקטן. אפילו מותר לך לקחת את זה ולברך עליו. אפילו אתרוגים ואפילו הכל, מדוע? כאן זה קניין דרבנן, קניין דרבנן מענה דאורייתא. גם אם תמצא לומר שאין כאן קניין, אבל גם גזול יוצא מדי חובה. כל שכן שאול, כל שכן שאר הדבר, זה לא שלו. אז מה אם זה לא? לקחתי את זה. הוא נותן לי את זה, אני לא גזלתי את זה. נתן לי את זה מתנה. נכון שהמתנה זה לא שלי לגמרי, אבל לצאת מדי חובה אני רוצה. לכן יש לנו היום השנה כמה קולות. לא צריך דבר ראשון, לא צריך להדר, לחפש אתרוגים, מי יודע מה. בעיקר בגלל הסגר וכל הדומה הזה. יש לך אתרוג, כמעט לא תמצא אתרוג פסול היום. למה? גם אם הפתמה שלו נפלה, וגם אם העוקץ שלו נפל,
זה כשר, שהרי כל הטעם הוא או מדין הידור, או מדין חסר. בין אם תאמר מדין הידור, בין אם תאמר מדין חסר, כשר. אלא מה? כדאי שלא יראה מגוחך, יראה לא יפה, אז אם זה נפל, תדביק את זה. תקח דבק, שים שם דבק, או תנעץ נעץ בזה, כדי שיתפס. מי שרואה את זה, רואה שיש בזה פתמה, רואה שיש בזה את העוקץ. למשל, ללכת ככה, בלי עוקץ, זה דבר תמוע לרבים. תבוא עם אתרוג, כמו יומי חנינה, לקח את האתרוג, חתך אותו לשניים, בא לבית הכנסת, יוצא בזה. מי שעשה את זה היום, תגידו, זה, איך מייצא ידי חומה? מי שואל, הוא לא ישאל, היום שואלים, יגידו אתה פושע, איך אתה עושה דבר כזה, מאיפה אתה ואתה רפורמי, מה לא יגידו לך? אתה לא יודע את זה כמה מהארצות יש בעולם? לא. הוא משך את זה, לא? משך את זה. למה לא? מי שואל אותו? אתה משכת את זה, ממילא קנית את זה. אני לא השאלתי לך את זה. אתה אמרת לי שאני אשלם לך. ממילא, אני קניתי לך את זה בתור קניין כסף. אתה לא יכול לבוא ולהחזיר את זה. זה רשיכה לפניך. אלא משהו אחר. אם הוא לקח את זה, ואחרי החג, הוא אומר לו, תשמע, אני לא רוצה לשלם. שכח, הוא שכח, הוא לא בא אליו, לך תחפש אותו. יצא ידי חובה, למה שגם בגזול יוצאים ידי חובה. למרות שזה גזול, אחרו הוא לא שילם, אבל יכול להיות שלא גזול, יכול להיות שזה נקרא שאול, אבל איך שלא יהיה, מכיוון שבפועל, אפילו אם זה לא שלו, יוצא בזה ידי חובה, הוא עודים גם כאן. רק יש נקודה אחת, המקובלים כותבים, אומרים את זה רב כף החיים בשם רבי חיים, רבי חיים פלאצ'י, מביא בסבור מועד לכל חיים. אומר, בזוהר הקדוש כתוב, כל מצווה שאדם עושה אותה בחינם, אין בה ערך. לכן אומר שאדם קונה מצוות, לולב וכדומה, צריך לקנות אותם. אפילו נתנו את זה במתנה בחינם, אומר המלאך, אין בזה ערך בכלל. לכן אומר, אתה רוצה לקנות, תקנה את זה. כל שכן גזול. אומר, אדם לוקח דבר שהוא גזול, אומר, אשתרוג, או המצווה, צועקת לפני הקדוש ברוך הוא, ועולה למעלה ואומר, אני גזול, תראה איך מה שהוא עשה. וכולם נוזפים בו, אומר, גזלן. משמע, נכון שיוצא בזה ידי חובה. נכון שהוא אמרתי שלא צריך וכדומה, אבל בוודאי שזה לא דבר נכון. לגזול לולב, לגזול דברים, אני השם שונא זה גזל בעולם. אתה בא לקיים מצווה על ידי גזלה וכדומה, מי צריך את זה? נכון שמצד הדין אמרנו שהוא יוצא ידי חובה. ונכון אפילו גזלן וכדומה יצא ידי חובה. מכל מקום לא נכון לעשות כן. אחי מותר לעשות גזלה? הרי לא כל דבר שמותר מותר לעשות. אנשי דור המבול, נחתם גזר דינם על הגזל. מה הם היו גוזלים? הם לא היו גוזלים גזלנים, היו מהלכות, הם תלמידי חכמים היו. מה הם היו עושים? לוקחים פחות מפרוטה. באים אצל אחד, אומרים לו, כמה זה שווה? תורמוס אחד, כמה שווה תורמוס? פחות מפרוטה. אין בזה איסור גזל, אוכל, שורה ארוכה עומדים שם, וכל אחד לוקח תורמוס אחד, הוא גמר את כל הזה, לא גרוש לו קיבל. זה גם כן, חצי שיעור עשו מן התורה באיסורים. לכן גם כאן, זה לא דבר נכון לעשות כן. גם אם מותר, גם אם יצאת ידי חובה, אבל בוודאי אסור לעשות כן. לכן, אסור לעשות. כל מה שדיברת עד עכשיו, זה בוודאי לומר שלא צריך להיות לכם. נפקה מינה על שאול, נפקה מינה שקינן כסף, קינן דרבנן, נפקה מינה לגבי בטעות, נפקה מינה אם אדם לוקח את זה מנענע את הלולב בלי דעתו של הבעלים, נפקה מינה לגבי יבש. אבל מי כאן, שאדם ילך ועכשיו ילמד, שאני אמרתי שמותר לגזול, מחר ילך עכשיו לחנות של אתרוגים, וכל אחד ייקח לו את האתרוג, אומר, יוצאים מידי חובה מגזל, יוצאים מידי חובה, אבל אתה גזלן, יבוא בגלגול. זה לא שווה לו כל המצווה הזו, זה לא מצווה, זה דבר גרוע מאוד. לכן, אסור לעשות כן. אני מדבר בידי עבד, שאדם עשה את זה, ולא היה ברירה וכדומה, בידי עבד יצא בזה ידי חובה. מצד הדין יוצאים מזה ידי חובה. אבל בוודאי, לכולן מה, אין בזה שום בעיה. לפי המקובלים יש בזה בעיה, צריך לקנות את זה. כל דבר קונים. הם אומרים על רבנו הארי, היה הולך לקנות את רוג לולב, פותח את הארנק, אומר לו, כמה זה עולה, תיקח. תעשו את זה, תנסו לעשות את זה היום. כמה שעולה, תיקח. אז ממילא, למה? נשולה מתפקח במצוות, רוצה לקנות את זה, אין בחינם. לכן לא כדאי שאדם ייקח בחינם, שישלם משהו. תשלם לו שקל, תשלם לו משהו,
תעשה קניין כסף, שהדבר הזה יהיה שלך ותצא בזה ידי חובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בי חנניה בן הקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, דבר. לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, יהודי תורה.